ננו דיימנשן היא סטארט-אפ ישראלי, חברה שנסחרת גם בבורסה בישראל, שעוסקת בפיתוח וייצור של מדפסות תלת ממד לאלקטרוניקה. בננו דיימנשן המצאנו ופיתחנו את המדפסת הראשונה בעולם שיכולה להדפיס PCB, מעגלים אלקטרוניים מודפסים. והבנו שהדבר הזה שיאפשר למהנדסי אלקטרוניקה להדפיס לבד במעבדה, בחדר, בבית, PCB תוך כמה שעות, משהו תהליך שהיום יכול לקחת גם מספר שבועות, זה משהו שהוא פריצת דרך, זה פשוט היה קיק חזק שאמרנו שאנחנו רוצים ללכת עליו. אנחנו רוצים לאפשר להם לנסות ולעשות דברים, גם אם אולי הם יטעו. לא קרה שום דבר, אני עשיתי עכשיו איזשהו תכנון, הדפסתי אותו במדפסת התלת ממד של ננו דיימנשן, ואם זה לא עבד, אני אתקן ואדפיס מחר שוב. בניגוד למצב ש... אסור שיהיו טעויות והכל חייב להיות פרפקט. כדי לעמוד במשימה שלנו, אנו צריכים להשתמש בכלים הכי מתקדמים שהשוק מאפשר לנו. זה טכן, אנליזות, שאת זה אנחנו עושים באמצעות ה-SolidWorks, ניהול המידע ההנדסי באמצעות ה-EPDM, והוראות ההרכבה הגרפיות באמצעות ה-Composer. כשאנחנו עובדים עם EPDM, זה מאפשר לנו לעשות סדר בכל המערכת. עם EPDM אנחנו מנהלים את הדברים, ודואגים שגם עובדים חדשים שנכנסים לעבודה מהר מאוד משתלבים ויכולים להתקדם כל אחד, בין אם הוא עובד על הסולידוורק על רכיב אחד ובין אם הוא עובד על רכיב אחר, הכל מתכנס והניהול אצלנו מתבצע בצורה מאוד יעילה. ה-EPDM בעצם מאפשר לנו עבודה במקביל עם קבצים, אנחנו יכולים, מספק לנו איזושהי סביבת עבודה שבה המתכנתים שלנו, המהנדסים המכניים עובדים על המערכת, כל השינויים נשמרים ישירות למערכת. באמצעות הקומפוזר אנחנו יכולים לעבוד במקביל עם המתכננים שמתכננים את החלקים ועם תיק המוצר. בעצם התוצר שאנחנו מקבלים דרך הקומפוזר הוא תוצר שהוא גרפי וויזואלי, שהוא נגיש מאוד למשתמש והוא מקנה לו חוויה. חברת ננו דיימנשן זכתה בפרס הפיתוח המוביל לשנת 2015 בתערוכת פרינטד אלקטרוניקס האחרונה שהתקיימה בברלין.